טוב, אם אפשר לדבר, אני אבא של רפאל אדנה, זיכרונו לברכה. קודם כל תודה לכל מי שבא, אבל אנחנו באנו היום אחרי שיחה, דיברנו עם הפרקליטות, עם אנשים מהפרקליטות, ודיברנו עם מחוז מרכז. אותו דבר, יצאנו מבולבלים. יש אימא ובת שמנסות לשבש כל ראיה שיש. התחושה שלי שאני מדבר עם מחשב, כאילו אני אומר מול המשטרה, אני מרגיש שאני מדבר עם מחשב. הם כאילו בוטים, אשכרה בוטים. אני לא מרגיש גם המצלמות, אין להם מצלמות, על סמך כלום. יש להם טענות כלפי האמא. אני בטוח, הבת, יש להם מצלמות של הלובי, שבן אדם יוצא מהבית ונכנס, יש להם מצלמות. שכל אחד שפה, שיש לו ילד בבית או ילדים בבית, הבן שלי הגדול מתניה, הוא לא מאמין שיש אישה רוצחת שמסתובבת בחוץ, הוא ראה את התאונה במו עיניו. הוא לא מאמין שיש אישה, הוא מפחד לצאת מהבית. אתם צריכים להבין, יש ילדים, דור שגודל, מפחדים, בסוף הם ירקבו לנו בבית, מפחד. למה? כי הפרקליטות לא רוצה לעשות את העבודה שלהם. המשטרה לא רוצים לעשות את העבודה שלהם. הם חושבים שאנחנו פריירים, ואנחנו לא פריירים. הפעם נילחם בצורה, אין לנו שום בעיה עם האזרחים. אנחנו לא רוצים שהאזרחים יסבלו מההפגנות שלנו. אנחנו רוצים שהאזרחים יבואו לפה, יהיו איתנו פה ולא בשום מקום אחר. אנחנו רוצים שיהיה חוק לרפאל, שיעשו ענישה עם הרוצחת, אחת מהם או שניהם, שיעשו ענישה ברמה הכי גבוהה שיש, ושלא יפסיקו לסבן אותנו רק בגלל שהתקשורת וכל המדיה והאנשים שצילמו, בגלל זה יתפרסם. מעבר לזה, זה היה עוד תיק במשטרה, עוד תאונת דרכים. זה מה שהיה. תפסיקו להתייפייף. אני תמיד אומר, ההבדל בין אשכנזי למזרחי זה ההבדל, גם אותנו, האתיופים. ההבדל ביניהם, סליחה על הביטוי, אתם הולכים לשמוע ביטוי לא טוב, אבל זה הביטוי. זה אומר לך בפנים בן זונה, זה מסביר לך עד כמה אתה בן זונה. זה ההבדל ביניהם. כולם משתמשים באותה תחמושת, זה מה שהם עושים לנו יום אחרי יום. שבאים לאתיופי, ממסמסים הכל. חלאס, מספיק. אנחנו במלחמה למען רפאל, צדק לרפאל.